ברדה, פרשן לענייני ארצות הברית, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז נראה שארצות הברית וטהרן, וושינגטון וטהרן בדרך להתנגשות חזיתית, ואין כוונה לאף אחד מהצדדים לעצור. למצמץ. או למצמץ. כבר לפני כמה שעות היה איזושהי מתקפה של כלי טייס על בארות נפט סעודים ליד ריאד, וכן, זה עושה רושם שהולכים, לכל אחד מהצדדים הולך עד הסוף. כמו שספי אמר בכתבה, וזה נכון, הניו יורק טיימס מפרסם על אפשרות של פריסה מחדש של 120 אלף כוחות אמריקאים, אחרי שנוסף גם הנושא של, של הספינה של הלינקולן, ואנחנו בעצם, כשאנחנו מסתכלים על העניין הזה, רואים את טראמפ ממשיך במדיניות שלו מול איראן, המדיניות המאוד מאוד תקיפה. מדיניות תקיפה אחת, מצד שני הוא מצד כן משאיר נכון, קו פתוח. הוא תמיד ככה, זאת אומרת, כל, גם בנושא הסכמי הסחר וכן הלאה, זאת אומרת, הוא לוקח את זה תמיד לנקודת הקיצון, אבל הוא בא ואומר, אני משאיר לך את האפשרות להתקשר אליי, לדבר איתי, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור, האיש היה מי שחיבר את הספר The Art of the Deal. אז הוא מתנהל באותה קשיחות שהוא מביא מהעולם העסקי שהוא התנהל למרחב הבינלאומי דיפלומטי. העניין הוא שלשחקנים בזירה הדיפלומטית מאוד מאוד קשה להבין מה הוא רוצה לעשות, מה המהלך הבא. ההתנהלות שטראמפ מביא לזירה הבינלאומית היא כאוס של ממש, ולאנשים מאוד קשה להבין, למנהיגים שמדינות זרות לא יודעים להגיד מה הפרשנות, לאיפה הוא רוצה ללכת מכאן. וזה מייצר לו את המרווח הזה לפעול באופן שמשיג את התוצאות. כן, סוג של משדר בעל הבית השתגע. אנחנו מיד חוזרים אליך, קובי ברדה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. כן, חזרנו, קובי ברדה, אנחנו שוב איתך, דיברנו על הציר הזה של וושינגטון טהרן, ויש במקביל ציר נוסף, ארצות הברית וסין, מלחמת הסחר. כן, מלחמת הסחר שהכריז עליה הנשיא, הוא בעצם מחולק לשלוש חזיתות, כל אחד מהחזיתות האלה זה חזית שמתאימה למדינה שהוא הצליח לכבוש בבחירות של 2016, והוא מתכנן לכבוש גם ב-2020. בזירה הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה הזירה של מדינת פנסילבניה, רצועת הפלדה. הוא מטיל מס משמעותי על יבוא הברזל, הפחם, כל תעשיית הקריאה, וזה הוא עושה אחרי שהסינים חוזרים בהם מההבנות. ביום ראשון הוא מכנס את הצוות הכלכלי שלו ופועל מיידי עוד באותו שבוע, הוא מפרסם בעצם את העלאה של המיסוי מ-2% ל-25%. הסינים מודיעים היום שהם פועלים, הולכים לנקוט בפעולה של השתה של מיסוי בעיקר לנסות לפגוע לו בבטן הרכה, קרי בחקלאים, נושא של יבוא של בשר, חזיר, תירס, סויה וכן הלאה. כן, שגם שם הוא משאיר את הדלת פתוחה על הסין. הוא תמיד משאיר את הדלת פתוחה. אני חושב שהמדיניות הסינית, הניסיון הסיני, יתקל בבעיה בגלל שהעורף החקלאי הוא העורף של הנשיא, והוא מודיע גם שהוא מגדיל את הקרן הסיוע החירום שהוא נותן להם, וגם הם תומכים במהלכים, כי בסופו של דבר הם רואים את התמונה הגדולה יותר. קובי ברדה, תודה רבה לך על הדברים האלה.